מנכ"ל חברת חיזוק ובינוי ויועץ ליישום תמ"א 38, ומי שעדיין לא יודע במה מדובר, שירוץ לבדוק בגוגל, אחרת זה באמת על אחריותו האישית אחרי הרעידות אדמה האחרונות בעולם. בוקר טוב. אז בעצם אנחנו מדברים על תוכנית שבה משפרים את מראה הבניין, וכמובן מחזקים את היסודות מפני רעידות אדמה, תמורת זכויות הבנייה על הגג לקבלן. נכון. מה קורה שלא כל הדיירים מקבלים את אותו פיצוי? את אותה הטבה. את אותה הטבה. כעיקרון אנחנו עושים הבחנה בין שני סוגי תמורות. תמורות ברמה של המשותף, שכמו שמנית, זה החיזוק הבניין, שיפור הלובי, שיפור החזית, מעלית, כל מה שלא נוגע לנו בתוך הדירה ברמה הפרטית. והתמורה השנייה זה ברמה הפרטית. איזה תוספות אפשר לתת? בגדול זה עד 25 מטר על פי חוק התמ"א, תוספת לכל דירה. בפועל זה די לא מסתדר ברוב המקרים. מה אני מתכוון? התוספות הן נגזרת ישירה של הישיבה של הבניין על המגרש. זאת אומרת, אם הקבלן בעבר, לפני 40, 50, 60 שנה, בנה אותו באחד הצדדים, הרי שצד אחד לכאורה יכול לקבל יותר מאשר הצד השני. בגדול אפשר, במסגרת התמורות, אנחנו בחברת חיזוק ובינוי נותנים, אם יש קומת עמודים, זאת אומרת, מתחת לעמודים אפשר לבנות קצת מחסנים. אם בנו ממ"דים לכל הדירות, אז זה פותר אותנו מהצורך להשתמש במקלט למטה. גם אותו אפשר לחלק, לעשות למחסנים או כל צורך אחר. חדר כושר. יש אפשרות איכשהו בתוך התמ"א הזה ליצור חנייה? יש אפשרות ליצור חנייה. בדרך כלל הקדימות, החוק התמ"א קובע שהדירות החדשות יש להם קדימות על פני הדירות הישנות. תגיד, מה עושים עם אותם דיירים סרבנים שאין להם סיבה אמיתית? הם מין אנשי דווקא כאלה, ויש לא מעט. כן, אנחנו בחברה לפחות אצלנו מנסים קודם כל להגיע להסכמות, לרדת לשורש הבעיה. לפעמים זה יושב על איזשהו אמוציות, איזשהם ריבי עבר, סכסוכי שכנים, שלא בהכרח מהסיבות הנכונות. יש כאלה שהם דווקא, יש כל מיני סוגי דיירים, יש כאלה למשל אוכלוסייה, נתקענו באוכלוסיית קשישה, שאומרת, עזוב אותי, אל תכניס אותי עכשיו, לא נשאר לי עוד הרבה, תן לי לגמור את החיים בכבוד ואני אחר כך תעשה מה שאתה רוצה, שזה עוד פעם, זה לא טובת הכלל. מי שיש לו דירה שהוא משכיר, יכול לקבל פיצוי כלכלי עבור שכר הדירה האלטרנטיבי שהוא משכיר. יש איזושהי הליכה לקראת כדי לא לפגוע לו בשכר דירה. ברור שלאחר שמסתיים התהליך הוא יכול לעלות את השכר דירה בקלות, כי לרוב הוא מקבל עוד חדר, עוד מרפסת, דירה אחרת. במסגרת פרויקט תמ"א 38 אנחנו מחליפים את כל תשתיות הבניין, שמדובר על בעצם תשתיות האינסטלציה, תשתיות הביוב, הגז. לאחר הבדיקות הראשוניות של תמ"א 38, למעשה הדיירים מקבלים תוכניות מדויקות של הדירה שלהם עם התוספות המוצעות, הממ"ד, המעלית, המרפסת ומידת ההשפעה של השינויים על הדירה שלהם. מעבר לכך, הדיירים גם מקבלים תוכנית של קומת הקרקע, שבה אנחנו מראים את מיקום החניות הקיימות, מיקום החניות המוצעות, וכן את השינויים בקומת הקרקע, כמו הגדלת הלובי והשיפוץ שלו. לא אחת עולה השאלה כיצד בעצם מבססים את הבניין החדש על בניין ישן שהוא רעוע ולא עומד בתקנים. התשובה מתחלקת בעצם ל4 שלבים שבעצם מבוצעים בשטח.
השלב הראשון זה שלב של טיפול ביסודות הישנים וחיזוקם בכדי לאפשר את העברת הכוחות מהבניין הישן לקרקע בצורה טובה יותר. השלב הבא זה ביצוע של יסודות שישמשו את הבניין החדש. השלב השלישי הוא בעצם חיזוק הבניין הישן וביצוע פירים כגון ממ"דים וחדרי מדרגות שיקבלו את כוחות רעידות האדמה כשיקרו, והשלב הבא הוא בעצם ביצוע של שלד חדש לגמרי שיושב על הקירות מסביב ומוריד את הכוחות ליסודות החדשים. בתמ"א 38 יש 5 דברים משמעותיים בתמורות הדיירים. אחד זה חיזוק הבניין, קודם כל, שזאת מטרת התוכנית, חיזוק הבניין נגד רעידות אדמה. 2 זה חניות לדיירים החדשים. אם יש אפשרות, נותנים גם לקיימים. בדרך כלל בקושי יש מקום לדיירים החדשים, אבל משתדלים לעשות את המקסימום. 3 זה מעלית, כמובן כל בניין תמ"א 38 חייב שתהיה לו מעלית, שיהיה פתרון מעלית, אם זה פתרון חיצוני, פנימי, בגריעה מהדירות וכולי, זה כבר כל בניין והתוכנית שלו. ויש לנו כמובן את הממ"ד, שהוא גם מחזק את הבניין, גם בטיחותי מבחינת רעידות אדמה, וגם מבחינה ביטחונית במדינה שלנו, דבר מאוד חשוב. והאחרון וחביב הוא המרפסת שמש, שאם אפשר לתת אותה, אז נותנים. לכל הדברים האלה אנחנו מתייחסים בתוכניות שאנחנו מכינים, ומנסים למקסם את האפשרויות לתוספת ולחיזוק, בהתאם לחוקים הקיימים.